ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לחברת חשמלית ריידר. גם לבנה, זאת שטיפלה בי בטלפון בשירות הלקוחות, שתאמה איתי מפגש עם יובל, מנהל המחירות הארצי. רבותיי, חבל על הזמן, לא צריך רישיון, ויש שלל דגמים, גם לבודד, גם לזוגי, גם לדיגיטלי, וגם למשודרג יד שנייה שעבר שיפוץ עם אחריות של חצי שנה. אז זאת החברה, ואני מאוד ממליץ למי שזקוק לדבר כזה, לפנות ולקבל הדגמה. גם נסעתי חינם, בהדגמה חינם, עד הבית הגיעו אליי, וזהו, ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10. כל הכבוד, יישר כוח.